להלשין לנו, מצלם את בווידאו, הוא יקרין את זה במתחש. אתה טוען? שוכמו דרייפוס ורואים? גל, גל, אתה טוען שהרנו דרייפוס ורואים? ורואים? שישים עליו נוקר? אוקיי, הופה. הופה. נוקר, נו. תודה, ביי. עכשיו מתן מטפל ועוד. הרבייה חולה. רואים מצלם תמונות. לעיתונות, פחד שפטו אותו משפט פזם מצלם משפט של בובור רן חושב, אה זה לא, אני מאבד את זה רן חושב שהוא כזה קטין מעולה הבעיה היא ש... הוא שוכח להודיע לאנשים על כל מיני קאדרים, מופצים, שהאביגיל מפיק ויש לנו גם את מתן הקטן לא בא כאן אף פעם יושב בבית ומגרבן איזה משמרת ועדה מועד לו על ביד שמחה שהוא נמצא שם כל הזמן אני אוהב